אנחנו יכולות לראות כאן לידה טבעית של אישה רגילה, ומה שמעניין לראות כאן זה מה מאפשר לה את חוויית הלידה הכל כך רכה ורגועה הזו. אנחנו יכולות לראות איפה היא יולדת, באיזה סביבה. סביבה רגועה, תומכת, אנשים מסביבה נוגעים בה ומשרים עליה אווירה בטוחה. יש תאורה מעוממת, מוזיקה מרגיעה ברקע. היא משתמשת במים להרגיע את הצירים, היא יולדת במים. היא נמצאת בתנוחה זקופה שעוזרת לה לקדם את הלידה. יש שימוש בכוח הכבידה, וזה בעצם עוזר לעובר להתברג פנימה באגן. היא נושמת, היא משתמשת בכלי המדהים הזה של נשימה. והכי חשוב, תראו את הפנים שלה. היא לגמרי מכונסת פנימה, רגועה, רפויה. היא לא מקבצת לאף אחד את היד, היא לא צועקת. היא נושמת, היא מרפה, היא מתמסרת. היא מתמודדת מנטלית מדהים עם הלידה. היא לגמרי בזון שלה, וגם אין מי או מה שיפריע לה בזון שלה. אז יש הרבה דברים שאנחנו יכולות לעשות בלידה כדי להגדיל את הסיכויים ללידה רכה, לידה טבעית ולחוויית לידה חיובית ומעצימה.